אחרי שסוף סוף הסגר נגמר ואפשר סוף סוף לצאת מהבית, אני פה בלוד שוב. חשבתי למה לא נתפוס כאן סשן. אני עדיין רוצה ללמוד כמה דברים חדשים כאן. אני רוצה לנסות כאילו כל פעם שאני רוכב ללמוד תרגילים חדשים. אני לא יודע עד כמה אני יכול לעשות את זה, כי יש לי ציפיות גבוהות מבחינת תרגילים חדשים. כנראה אחרי שאני אצא להתחמם, אני אעלה משם מהצד הגבוה של הקופסה במנואל, ואז אני אמשיך ואני אצא ב-180 מהמדרגה הזאת. פחות או יותר עשיתי את זה ביהוד, אני פשוט רוצה להמשיך לתרגל את זה, שאני אוכל לעשות את זה כמו שצריך, ואז אני פשוט אשתפר במנואל 180. ואני כבר אמרתי את זה, אבל אם יש למישהו הצעות לסרטונים מסוימים שהוא רוצה לראות אותי, אם יש איזה אתגרים, אם יש איזה מקום מגניב ממש שאני יכול לרכב בו ולצלם ולבוא עם חברים, אני יותר מאשמח, תשמעו לי בתגובות, תפנו אליי באינסטגרם, כל דבר שעוזר לכם להצליח לפנות אליי. וזהו, בואו נתחיל בסרטון. אז התחממתי קצת, ומי שזוכר, יש פה את הרייל השטוח הזה. פעם קודם ניסיתי לעשות עליו דאבל פגס ל-180, וזה לא הלך לי, אבל נראה לי שיותר ויותר התקרבתי לזה בניסיונות שניסיתי, שהתחממתי. אז אנחנו ננסה לנחות את זה שוב, בפעם הראשונה. ואם לא חשבתי על דברים אחרים שאני יכול לצלם, אז זה בכל מקרה נחמד. אני פאקינג בן, אני כדי התחלתי לצלם וזה היה ניסיון ראשון. וואט דה פאק, יו! אני לא מאמין. שר שלי יוצא מהקסדה. בכל מקרה, בוא נמשיך להיקפוניה, מה אנחנו יכולים לעשות? יש לי כבר כמה דברים שעולים לי בראש. פשוט נעמד, מה עובר על שר שלי? הוא פשוט נעמד כאן וצופה בי, מה אני אמור לעשות? אוקיי, וואלה, הנה הוא הולך, אוקיי. רק נסה לצלם קליפים, לא נסה פה איזה בידורית, you know what I'm saying? וגם עשיתי קורקשן אופ, אבל אני אקח את זה כי זה קשה. צריך להעלות את הלג' הזאת, שזה לא כזה נמוך כמו שזה נהיה, זה קצת הופ. צריך ישר להיכנס למנואל כמו שצריך. אז אתה נכנס למנואל ואתה מתאזן. זהו, אתה עושה את ה-180, אין זמן, אין זמן לכלום. אז בוא נראה איך זה יצא, אני מקווה שזה יצא כאילו לפחות בסדר. סוג של. הדבר הבא שאני אעשה, אני לא חושב שזה היה האחרון, אבל אין לי הרבה סוללה לפי מה שראיתי. הדבר הבא שאני אעשה, על הרייל השטוח שם, איפה שעשיתי את הדאבל פג ל-180, אני אעשה אייס פיק לכל אורך הרייל, וזה יראה real real good. יואו! אני עושה את זה כבר 12 דקות, את האייספיק הזה על כל הרייל, וזה מאוד מאוד קשה. והיו לי כמה שהם בסדר, אז אני אקח אותם. אני אנסה עוד דברים בהמשך, או לא יודע מה, כי אני גמור, אולי אני אקח עוד קצת וזהו.
אני מבטר. זה קשה מדי, אני מנסה את זה מלא זמן. אין לי אוויר, אני צממת. אני מסיים את זה בכלל מהטלפון. וזהו, אני לא יכול יותר. ניסיתי פיבל ל-180 צד שני, אבל זה לא הולך, אז אני פשוט אחזור הביתה, אני מת מעייפות, זה הכל.